שוב, הגמרא במסכת ראש השנה דף ט' ובמסכת יומא דף פא' אומרת שצריך להוסיף מחול על הקודש. הגמרא מביאה על זה ברייתא שדורשת את זה מהפסוק. כתוב לגבי תענית יום הכיפורים בפרשת אמור, תענו את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב. שואלת הגמרא, וכי בתשיעי מתענים? והלא אין מתענים אלא בעשירי. מה זה בערב? אם זה בערב זה כבר לא תשיעי, זה עשירי. אז אומרת הגמרא, מכאן שצריך להוסיף מחול על הקודש. אומרת הגמרא, אין לי אלא בכניסתו ויציאתו מניין, תלמוד לומר מערב עד ערב. שבתות מניין, תלמוד לומר תשבתו. ימים טובים מניין, תלמוד לומר שבתכם. כן, כל זה מכסה כאן את כל הדברים. זאת אומרת ככה, לגבי יום הכיפורים יש לנו גם תענית וגם איסור עשיית מלאכה. לגבי שבתות יש לנו איסור עשיית מלאכה. לגבי ימים טובים יש לנו איסור דאורייתא של עשיית מלאכה, רק שאין בו כרת או סקילה. אז כולם בכלל תוספת מחול על הקודש. עכשיו השאלה היא אם כך הלכה, כי בברייתא שמה יש בזה מחלוקת בכל הנושא, ככה משמעות הדברים. הרמב״ם בהלכות שבת לא כותב כלום, לא מזכיר מילה אחת בעניין תוספת מחול על הקודש. בהלכות שביתת עשור, זאת אומרת הלכות יום הכיפורים, שמה הוא כותב שצריך להוסיף מחול על הקודש. הוא כותב את זה לגבי התענית, שצריך להוסיף מעט בתענית מבעוד יום, תוספת לגבי התענית. שואל המגיד משנה שם, משמע מדברי הרמב״ם שתוספת זה רק לגבי התענית, לא לגבי איסור עשיית מלאכה. הוא מעריך להסביר את שיטת הרמב״ם, שבאמת זה כך לפי הרמב״ם, שתוספת זה אך ורק לגבי תענית יום הכיפורים, אבל לגבי איסור עשיית מלאכה ביום הכיפורים אין דין תוספת. אין דין, הלשון של המגיד משנה, תוספת זה לא מדאורייתא. ככה הוא כותב. לפי זה אנחנו מבינים, נושאים אחד ועוד אחד, אם אין דין תוספת ביום הכיפורים במלאכה, ממילא אין בכלל דין תוספת שבת. ככה יוצא, אין דין תוספת שבת. ממילא יוצא גם כן שאין דין תוספת בימים טובים. אין תוספת. כל דין תוספת נאמר אך ורק לגבי תענית יום הכיפורים. מרן הבית יוסף, גם בבית יוסף, בסימן ר' סמך א', וגם בכסף משנה, מסביר את דברי המגיד משנה, שהוא כותב שאין לרמב״ם אין תוספת מדאורייתא. הוא אומר, לא הכוונה שמדרבנן כן, אלא אין בכלל דין תוספת לפי שיטת הרמב״ם. כך מסביר מרן הכסף משנה. לעומת זאת הרדב"ז בתשובה חולק על מרן. הרדב"ז סובר שלפי הרמב״ם יש דין תוספת דאורייתא במלאכה, בשבת, בימים טובים, ביום הכיפורים, והרמב״ם כתב את זה לעניין התענית, וכל שכן לעניין שבת שזה חמור יותר. ככה סובר הרדב"ז. המערי אלגזי בספר עד הרבנן כותב שלדעת הרמב״ם יש דין תוספת מדרבנן. כן, ובכן יש לנו שלוש שיטות בדעת הרמב״ם, אבל צריך להגיד את האמת, מצד שני כמעט כל הראשונים כותבים בפירוש שתוספת היא מדאורייתא במלאכה, גם בשבת. כך כותב בפירוש הריף, כך דעת הראש, וכך דעת האור זרוע, וכך דעת הרן, וככה נראה דעת המגיד משנה, ועוד הרבה הרבה ראשונים כולם מסכימים שתוספת דאורייתא. יש כמה ראשונים שיש אולי משמעות שתוספת דרבנן, אבל
כמעט כל הראשונים ובכללם הריף והראש שהם שניים מתוך שלושת עמודי ההוראה סוברים שיש דין תוספת דאורייתא. עכשיו השאלה היא מה דעת השולחן ערוך. השולחן ערוך בסימן רש סמך א' בהלכות שבת הוא כותב, נקרא לכם את הלשון, יש אומרים שצריך להוסיף מחול על הקודש וזמן תוספת, מרן אחר כך מסביר מתי מקבלים תוספת. מרן כתב את הדין הזה בלשון יש אומרים. מה זה יש אומרים? להורות שזה לא מוסכם, שיש אומרים. הוא רומז כאן, מרן השולחן ערוך, שלדעת הרמב״ם אין דין תוספת. עכשיו, אם השולחן ערוך היה כותב את הדין הזה רק ברש סמך א' וזהו, לא כותב יותר בשום מקום, אז הייתי אומר שלמרות שהוא כתב את זה בלשון יש אומרים, בגלל שזה לא מוסכם, אבל הוא לא הביא דעה שחולקת על זה. אז אם כן, השולחן ערוך פוסק ככה להלכה. הבעיה היא, אני מעניין שלא ראיתי אף אחד שיתייחס להערה שאני אומר עכשיו. בסימן תף רש ח' הלכות יום הכיפורים, מרן השולחן ערוך שמה כותב דין תוספת, הוא לא אומר יש אומרים, הוא כותב דין תוספת לעניין תענית יום הכיפורים בלבד. הוא לא מזכיר תוספת לעניין מלאכה ביום הכיפורים, שיש תוספת למלאכה, הוא כותב רק תענית. עכשיו לכאורה זה יחשב כמו סתם ויש אומרים. בסימן תפרש ח' זה הסתם. הוא כותב כמו שהוא כותב ברמב״ם, הוא בעצמו הסכים לפירוש של המגיד משנה ברמב״ם, שהרמב״ם הזכיר תוספת רק על תענית, ואיך הוא הסביר את דבריו? שאין תוספת במלאכה. אז ככה אנחנו צריכים להסביר בדבריו בשולחן ערוך סימן תפרש ח', כן? שזה רק תוספת מתענית. מצד שני, כאן, אז או שנאמר שזה סתירה, ואז הלכה כמשנה האחרונה, תפרש ח' זה אחרי רס המח א', או שנאמר שזה סתם ויש אומרים, והלכה כסתם. לכאורה, ככה יוצא, שלדעת השולחן ערוך אין דין תוספת. אחר כך חשבתי בסימן רש צדיק ג', שם השולחן ערוך מדבר על מוצאי שבת, הוא מתחיל הלשון של השולחן ערוך שמאחרין תפילת ערבית כדי להוסיף מחול על הקודש, בפירוש בשולחן ערוך. אני אקרא לכם את הלשון, רש צדיק ג', כן? מאחרין תפילת ערבית כדי להוסיף מחול על הקודש, בדיוק כמו שאמרתי. אז אנחנו רואים לכאורה שיש דין תוספת מחול על הקודש. אז אם כך, זה יפתור לנו את הבעיה. שמרן סמך, למרות שהוא כתב את זה בסימן רש סמך א' בצורת יש אומרים, אחר כך ברש צדיק ג' הוא חזר וכתב, ללמוד סתום מן המפורש. נכון שבהלכות יום הכיפורים הוא כתב את זה רק על התענית, אבל גם מלאכה יש, כמו שהוא כתב בסימן רש צדיק ג'. כאן הוא לא הביא מי שחולק. אבל הראיה הזאת היא לא ראיה. למה? צריך להסתכל במקור של הדין הזה בבית יוסף, ושם הוא כותב שזה מנהג. נוהגים להקדים תפילת ערבית. רק מנהג. כי מעיקר הדין, מותר להתפלל, הגמרא אומרת, שמותר להתפלל ערבית של מוצאי שבת בשבת. מפלג המנחה. כמו ביום שישי, אנחנו מקדימים להתפלל הרבה פעמים. בקיץ יש הרבה מקומות, נהגו במיוחד בחוץ לארץ, להתפלל ערבית של שבת מבעוד יום. אז גם במוצאי שבת, הגמרא אומרת שמותר להקדים. שאלו אותי הרבה אנשים, לפי מה שאמרתי, שראוי להחמיר כרמו רבנו תם, האם גם לעשות הבדלה צריך לחכות לרבנו תם? אמרתי להם בוודאי שלא. הגמרא אומרת שמתפלל אדם ערבית של מוצאי שבת בשבת. שואלת הגמרא, אומר קדושה על הכוס, אומר הבדלה או לא? והגמרא אומרת כן, אפשר לעשות הבדלה מבעוד יום גם. ואם אתם זוכרים, לא מזמן דיברתי בנושא הזה לגבי אבל, אדם שנפטר לו קרוב הוא עונן, אז שיעשה את ההבדלה מבעוד יום, זה הכי טוב. עכשיו, אנחנו לא נוהגים אף פעם, לא תראו בשום מקום שאנשים יקדימו, תודה רבה, לא תראו בשום מקום שאנשים יקדימו את תפילת ערבית במוצאי שבת. למה לא מקדימים? בגלל שיש עמי ארצות
שיגידו התפללו ערבית, יופי, השבת הלכה, יוציאו את השבת מבעוד יום, יגידו זה כבר חלש, לא נורא, ככה. אז אכן אנחנו מאחרים, אתם יודעים שבגלל זה ביום הכיפורים, במוצאי יום הכיפורים, מזהרים תמיד לא לתקוע מוקדם, למרות שיש הרבה ראשונים שסוברים שמותר לתקוע בבין השמשות, אבל עמי הארצות שומעים את השופר, יאללה, לא מחכים להבדלה, שום דבר, הולכים, אוכלים ושותים. אז לכן כדי להציל אותם צריכים לחכות לכל הפחות שיהיה לילה ודאי, כן, למרות שזה לא חובה מן הדין. עכשיו גם פה נוהגים, למה נוהגים? כדי להוסיף מחולל הקודש. אז המנהג הזה בא כדי שאנשים יאחרו את יציאת השבת. הגמרא אומרת בפסחים, אפוקי יומה מאחרינן, זאת אומרת אדם צריך להראות, יש לו מתנה יקרה שנתן לו הקדוש ברוך הוא, שבת קודש, שהוא קשה לו להיפרד מהשבת, לכן צריך לאחר את יציאת השבת. מאידך גיסא, עיולי יומה מקדימינן, להקדים את כניסת השבת. הגמרא אומרת בשבת קופית ח', אמר רבי יוסי, יהא חלקי עם מכניסי שבת בטבריה. מה זאת אומרת? תושבי טבריה, אם הייתם פעם בטבריה, העיר הזאת היא נמצאת בעמק, כן? ממש עמוקה מאוד, ומסביבה הרים גבוהים. אז השמש שוקעת שמה לפני, למרות שזה לא ממש השקיעה עדיין, אבל ברגע שהשמש שוקעת, אצלם זה כבר שבת, הם מתחשבים בשקיעה שלהם, הם מחמירים, כך כותבים הרבה ראשונים, שזה חומרה שעושים אנשי טבריה. אז אנחנו רואים שכמה שמקדימים, כותבים הרבה ראשונים ככה, שזה הסיבה שבטבריה היו עושים כך, משום עיולי יומה מקדימינן, להקדים. עכשיו מצד שני מוצאי שבת, אפוקי יומה מאחרינן, בדיוק להפך. זו הסיבה שבשנה בכל הארץ חוץ מירושלים, פורים חל במוצאי שבת. אז עכשיו השאלה היא מה עושים קודם? יש לנו מצד אחד קריאת המגילה, מצד שני יש לנו הבדלה. ההבדלה היא תדירה. יש לנו כלל תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. מצד שני, קריאת המגילה זה פרסומי ניסה. עכשיו, הגמרא אומרת בשבת כ"ג עמוד ב' שפרסומי ניסה עדיף מתדיר. אבל כותבים התוספות שזה רק במקום שיש לך מצווה, אפשרות לקיים מצווה אחת, ואת השנייה אתה מבטל. אתה צריך לבחור או זה או זה. אז אתה אומר פרסומי ניסה קודם. אבל אם אתה יכול לקיים את שתיהן, שתי המצוות אתה יכול לקיים, השאלה היא רק למי לתת כבוד להיות קודם, תדיר קודם. אני אדבר על זה בעזרת השם באחד השיעורים הבאים לגבי הדלקת הנרות במוצאי שבת חנוכה. השנה יש לנו אני חושב שתי מוצאי שבת. כן? השנה יש שתי מוצאי שבת. אז אני אדבר על זה בשיעורים שלפני חנוכה. בכל אופן, אומר התרומת הדשן, לפי זה לכאורה היינו צריכים לעשות קודם הבדלה. תדיר קודם לפרסומי ניסה שאפשר לקיים את שתיהם. אז קודם לעשות הבדלה ואחר כך לקרוא את המגילה. מה עושים בכל הארץ? קוראים קודם את המגילה. למה? אומר התרומת הדשן, משום אפוקי יומה מאחרינן, לאחר את יציאת השבת. רק בורא מאורע האש אי אפשר לקרוא, אסור לקרוא בלי לברך על בורא מאורע האש. אז אנחנו מברכים קודם בורא מאורע האש לפני המגילה, ואם שכחו קוראים, מברכים באמצע קריאת המגילה, מפסיקים ומברכים וממשיכים לקרוא. ובכן, אז אפוקי יומה מאחרינן, אז בגלל זה כותב השולחן ערוך שמאחרין, להוסיף כדי לאחר, אבל זה לא מדין תוספת, שיש באמת דין תוספת. אבל באמת אם נסתכל הלאה, כותב השולחן ערוך בסימן ראש צדיק ג', צריך להיזהר מלעשות מלאכה עד שיראו שלושה כוכבים קטנים ולא יהיו מפוזרים אלא רצופים. עכשיו אנחנו יודעים שהגמרא אומרת שצאת הכוכבים, מה זה? שלושה כוכבים בינונים. פתאום פה כתוב בשולחן ערוך קטנים רצופים. עכשיו נלך אחרי מקור הדין בבית יוסף, מביא את זה בשם הרן, שככה צריך להיות. למה? אומר הרן, נכון שצאת הכוכבים
זה בשלושה כוכבים בינוניים, אבל מה עם תוספת מחול על הקודש? אתה צריך להוסיף מחול על הקודש. לכן תחכה עוד קצת, שיהיה קטנים רצופים, ואז בוודאי וודאי שזה לילה, א', אתה בטוח בוודאי שיצאה כבר השבת, וגם הוספת מחול על הקודש. באמת ראיתי שהמשנה ברורה ככה מוכיח מדברי השולחן ערוך. הוא כותב שהשולחן ערוך, בסימן סמך א', הוא כותב שהמסקנה של השולחן ערוך, שתוספת זה דאורייתא, מיני לנו? הוא לא מביא סימן תף רש חת, כי שם כתוב רק לגבי תענית. הוא לא מביא את סעיף א' כאן, על מאחרים תפילת ערבית, כי כאן זה משום הפוק היומה, מנהג. הוא מביא את הראיה מסעיף ב' כוכבים קטנים רצופים, שזה מדין תוספת מחול על הקודש. אז למסקנת הדברים, לדעת השולחן ערוך, השולחן ערוך בכלל לא הביא דעה שסוברת שתוספת היא דרבנן. אז השולחן ערוך סובר או דאורייתא או כלום. מה המסקנה לפי זה, לפי השולחן ערוך? שיש דין תוספת מחול על הקודש. צריך להוסיף מחול על הקודש. עכשיו, השאלה היא כמה זמן לפני הלילה צריך להוסיף מחול על הקודש. קודם כל, האם שייך להוסיף מחול על הקודש בבין השמשות? שוקעת השמש, בין השמשות ספק יום ספק לילה, אני אשתמש בזה גם לתוספת מחול על הקודש. נעשה שניהם ביחד. כאן השאלה היא פה חוזרת למה שאמרתי קודם, האם תוספת היא דאורייתא או דרבנן. אם נאמר שתוספת דאורייתא, אז מה זה תוספת? איפה כתוב דאורייתא תוספת? מהפסוק שהזכרתי קודם, מערב עד ערב תשבתו שבתכם. עכשיו, אם יש תוספת דאורייתא, הגמרא אומרת, יותר נכון זה כתוב במדרש בספרי, אבל זה ככה מוכח גם בגמרא, שהתוספת היא מצוות עשה. מצוות עשה, זאת אומרת כך, שבת, לא לעשות מלאכה בשבת, יש לנו שלושה דברים. דבר אחד זה מצוות עשה, לשבות, מצוות שבתון ביום השבת. דבר שני, יש לנו מצוות לא תעשה כל מלאכה, עשה ולא תעשה, ויש גם כן חיוב סקילה. שלושה דברים. בתוספת, אין לאו ואין סקילה, יש רק מצוות עשה. והגמרא אומרת שנשים חייבות, למרות שזה מצוות עשה, וזה עשה שהזמן גרמה, לומדים מהפסוק האזרח, שכתוב לגבי יום הכיפורים, לרבות את הנשים. הגמרא אומרת, לגבי סוכה כתוב האזרח, להוציא את הנשים. לגבי יום הכיפורים, לרבות את הנשים, והגמרא בסוכה, בדף כף ח' מסבירה למה, מה ההבדל שפה אתה מרבה, פה אתה ממעט. ובכן, אז זה מצוות עשה. עכשיו, בין השמשות לעומת זאת, ספק יום, ספק לילה. יש כאן ספק לא תעשה, וספק סקילה. ספק דאורייתא. אז אתה לא יכול להגיד, אם תוספת היא מצוות עשה מן התורה, אתה לא יכול להגיד שזה יהיה בזמן בין השמשות. כי בין השמשות זה כבר דין אחר. בין השמשות הסיבה שאתה לא עושה מלאכה, זה ספק דאורייתא, ספק איסור. אתה צריך פה את העשה, עשה בלבד. לכן אתה צריך להקדים את זה לפני בין השמשות. אבל אם נאמר שתוספת זה דרבנן, אז למה חכמים אמרו להוסיף? כדי שלא תיקשל באיסור עשיית מלאכה בבין השמשות. כמו הרחקה, עשו חכמים גדר. חכמים עשו גדר. אז אם עשו גדר, אז אתה יכול לעשות באמת רק בבין השמשות. עם כל הסיבה שזה שלא תעשה מלאכה, אז אפשר להגיד אמנם רגע קטן לפני, כי אי אפשר לצמצם, אבל למעשה עיקר דין תוספת יהיה בין השמשות. באמת כך מסביר רבנו מנוח. הוא סובר שזה מדרבנן, ולכן הוא אומר שאפשר בבין השמשות. כן? אבל הרמב"ן בספר תורת האדם כותב שתוספת צריכה להיות מבעוד יום. הר"ן סובר כשיטת רבנו תם, שכשהשמש שוקעת, זה שקיעה ראשונה, זה עדיין יום גמור.
רק אחרי 58.5 דקות, זו שקיעה שנייה, אז מתחיל בין השמשות. אז אומר הרמב"ן, אתה רוצה לקבל תוספת, בשקיעה הראשונה, שזה עדיין יום גמור, אתה יכול לקבל תוספת. לא לפני כן, כי לפני כן זה לפני פלג המנחה. לפני פלג המנחה, למרות שזה 3 דקות, הרמב"ן לא כל כך דקדק. הוא בפירוש כותב שמה בתורת האדם, כותב הרמב"ן, שתוספת זה מהשקיעה, דהיינו פלג המנחה. והוא בעצמו 2 דפים קודם כותב שפלג המנחה זה 3 דקות לפני השקיעה. לכן זה 3 דקות, הוא לא כל כך דקדק. אבל למעשה אומר הרמב"ן שמהשקיעה אפשר לקבל תוספת, כי זה זמן פלג המנחה. אם אתה מקבל ביום ראשון שבת, יועיל? מישהו יגיד, לא, אני רוצה, אני צדיק, אני רוצה להחמיר, אני רק אמנם אני אניח תפילין, כן, בשבת לא מניחים תפילין, בסדר, בתוספת שבת אני אניח תפילין, אבל אני נזהר מעשיית מלאכה כל השבוע, אני מסופק. אולי מישהו פעם באחד הדורות התבלבל, אולי היה איזה משהו, הוא רוצה לשמור שבת כל השבוע. מה, זה שטויות, זה לא שום דבר. שום דבר, אין דבר כזה. עכשיו, גם תוספת שבת, אתה לא יכול לקבל מיום שישי בבוקר. תקום בבוקר, תגיד, או, וואה, אני לא רוצה שאשתי לא תטיל עליי שום עבודות לשבת, אני קיבלתי שבת, גמרנו, אצלי זה שבת, אני יושב ללמוד תורה, שאשתי תשבור את הראש, תכין את כל ההכנות. אין דבר כזה. קבלת שבת צריך שיהיה ניכר שזה לכבוד שבת. לכן כותב השולחן ערוך בסימן רש ס"ג סעיף ד', שמי שקיבל, מי שהדליק נרות שבת לפני פלג המנחה, לא קיים את המצווה. לא קיים את המצווה. פלג המנחה זה הזמן. אז לפי זה, כותב הרמב"ן שפלג המנחה, שזה השקיעה, אליבא דרבנו תם, אפשר לקבל תוספת עד שקיעה שנייה, עד כדי מהלך 3 מיל ורבע, שזה כל הזמן הזה הוא יום גמור, אז אפשר לעשות תוספת. אומר הרמב"ן, אם הוא רוצה עושה את כולו תוספת, אם הוא רוצה עושה מקצתו, כמה דקות אפילו. השולחן ערוך בסימן רס"א מעתיק את דברי הרמב"ן, אני אקרא לכם את דברי השולחן ערוך. וזמן תוספת זה הוא מתחילת השקיעה, שאין השמש נראית על הארץ, עד זמן בין השמשות. והזמן הזה שהוא 3 מילין ורביע, רצה לעשותו כולו תוספת עושה, רצה לעשות ממנו מקצת עושה, ובלבד שיוסיף איזה זמן שיהיה ודאי יום מחולל הקודש. ודאי יום. סובר השולחן ערוך כשיטת הרמב"ן שצריך להוסיף את התוספת הזאת כשזה יום ודאי. יש רן במסכת ביצה, אני עכשיו אומר לכם דברים קצת אולי קשים, אבל לא כל כך קשה, אני אסביר את זה טוב. יהיה בסדר. הרן במסכת ביצה כותב באמת שצריך להוסיף מחול על הקודש מבעוד יום. לא מועיל שיגיד שהתוספת היא בבין השמשות. למה? הוא אומר, כמו שאמרתי לכם קודם, שבין השמשות זה כבר ספק דאורייתא. מסיים הרן ואומר שזה למי שסובר שספק דאורייתא לחומרה מן התורה. מה פירוש? יש, אנחנו יש לנו כלל, כולם יודעים את הכלל הזה, כל ספק בדבר שהוא דאורייתא צריך להחמיר לחומרה. מי אמר שצריך להחמיר בספק דאורייתא? מי אומר? כתוב ככה בגמרא, אבל על סמך מה בא הדין הזה שספק דאורייתא לחומרה? הרמב״ם בסוף פרק ט' מהלכות טומאת מת כותב שכל הספקות הם מדבריהם, מחכמים. זאת אומרת, מהתורה רק ודאי אסור. ספק דאורייתא לכולם מהתורה. מי אמר שספק דאורייתא לחומרה? חכמים. זאת אומרת, ספק דאורייתא זה נהיה איסור דרבנן. חכמים הם שאמרו להחמיר בספק דאורייתא. כתוב בפסוק, לא יבוא ממזר בקהל השם. התורה אמרה לא יבוא ממזר. התורה לא אמרה לא יבוא ספק ממזר. ספק ממזר מותר. התורה אמרה רק ממזר. ספק ממזר, מי קבע שגם ספק ממזר אסור? חכמים. כך סובר הרמב״ם. הרשב"א והר"ן במסכת קידושין חולקים על הרמב״ם
והם סוברים שספק דאורייתא לחומרה מדאורייתא. זאת אומרת, זה דין תורה שאתה צריך להחמיר בספק דאורייתא. עכשיו הר"ן שסובר ספק דאורייתא לחומרה מדאורייתא, אז הוא אומר, הסיבה שאנחנו לא יכולים לעשות את בין השמשות לתוספת, למה? כי בין השמשות בין כבחו יש בו איסור עשיית מלאכה דאורייתא, אסור מן התורה לעשות מלאכה בבין השמשות, מהתורה, זה לא מדרבנן, זה מהתורה. אז לכן אתה בא להוסיף לי עכשיו מצוות עשה של תוספת, אתה חייב להגיד שזה לפני. אתה לא יכול להגיד תשתמש בבין השמשות גם וגם, אין גם וגם פה, אי אפשר. זה איסור דאורייתא וזה מצווה דאורייתא, אז המצווה הזאת חייבת להיות לפני. אתה לא מערבב, לא, אין מערבים שמחה בשמחה, זה לחוד וזה לחוד. כך מסביר הר"ן. יוצא מדברי הר"ן שלפי הרמב״ם שסובר שספק דאורייתא לחומרה מדרבנן, אז בין השמשות שאסור לנו לעשות מלאכה זה רק מדרבנן, אז תיקח את הבין השמשות תעשה אותו תוספת, יהיה מותר. ככה יוצא מדברי הר"ן, שלפי הרמב״ם יהיה אפשר לעשות את בין השמשות לתוספת, לא צריך להוסיף לפני השקיעה, מהשקיעה בין השמשות זה תוספת מחרה לקודש. וזה תמוע מאוד הדברים האלו של הר"ן. קודם כל הרמב"ן, אמרתי לכם קודם שהרמב"ן אומר שהתוספת צריכה להיות בזמן שהוא ודאי יום, מעתיק אותו השולחן ערוך. הרמב"ן סובר שספק דאורייתא לחומרה זה מדרבנן, הוא סובר כמו הרמב"ם, ובכל זאת הוא אומר שצריך להוסיף מהיום, לא מספיק לעשות בבין השמשות. זה אחד, הרמב"ן. השולחן ערוך, מה השולחן ערוך סובר? ספק דאורייתא לחומרה מדאורייתא או מדרבנן, הוא לא כותב בפירוש בשום מקום, אבל מרן הבית יוסף יש לו, יש ספר שו"ת בית יוסף ששם הוא מסביר כמה סוגיות, והוא מסביר שם סוגיה אחת במסכת קידושין, והוא כותב שהוא מביא את שיטת הרמב״ם שספק דאורייתא לחומרה מדרבנן, ושהרשב"א והר"ן חולקים, והוא מוכיח מדברי הריף והראש שהם סוברים כדעת הרמב״ם. עכשיו לפי מרן יוצא הריף, הרמב״ם והראש, שלושת עמודי ההוראה שהוא תמיד סומך עליהם, סוברים שספק דאורייתא לחומרה מדרבנן, אז לא ייתכן שמרן יחלוק עליהם. גם למרן אתה רואה שהוא כותב שצריך להוסיף כשיום ודאי. עכשיו עוד יותר קשה מזה, תגידו לי על כל הקושיות האלו, תגידו לי מה אתה רוצה. טוב, אתה אומר שהרמב"ן סובר והשולחן ערוך, יופי, אבל הר"ן חולק עליהם, גברא גברא כרמית, אתה שואל ממנו על מהרמב"ן על הר"ן, הוא חולק, הוא סובר שבאמת תוספת למאן דאמר ספק דאורייתא לחומרה מדרבנן, אז באמת תוספת אפשר לקבל מבין השמשות. גם זה לא נכון. למה? הר"ן עצמו, פה אנחנו כבר לא שואלים מי איש אחר, אלא הר"ן עצמו במסכת יומא סובר שבין השמשות, בין השמשות הוא לחומרה מדאורייתא לכול העלמא. זה לא קשור למחלוקת ספק דאורייתא לחומרה מדאורייתא או מדרבנן. בין השמשות הוא דבר קבוע. בין השמשות, למשל, בזמן שבית המקדש היה קיים, אדם שחילל שבת בשוגג צריך להביא קורבן חטאת, קורבן חטאת. אדם שעבר על כל דבר שיש בו קרת או מיטה בשוגג חייב להביא קורבן חטאת. עכשיו אם הוא עבר על ספק, למשל חלב, אדם שאוכל חלב אז חייב כרת, כי כל אוכל חלב נכרתה הנפש ההיא מעמיה. אם אדם אכל חלב בשוגג צריך להביא חטאת. אם הוא אכל ספק חלב הוא צריך להביא קורבן אשם תלוי. אשם תלוי, אשם תלוי לפי איך שחז"ל מפרשים את הפסוקים צריך להיות עולה במחיר שלו
פי 48 מקורבן חטאת. למה? כי אדם שעשה עוון באמת, בוודאי, אז הלב שלו שבור ורצור, זה תמנו גם פורמלית, הוא גם מביא קורבן. אבל אדם שעשה זה בספק, הוא בא, הוא לא כל כך מתחרט. למה? מי אומר? אולי לא עשיתי, אולי זה מותר, אולי אכלתי לא חלב, אולי זה היה שומן. אז לכן חייבו אותו יותר. עכשיו, ובכן, אז באשם תלוי בספק. בבין השמשות, מי שעשה מלאכה בבין השמשות, חייב להביא קורבן אשם. אשם תלוי. עכשיו, ודאי, מי שהתחתן עם ספק ממזר, אתה לא יכול להגדיר את זה, זה ספק דאורייתא, נחומה לפי הרמב״ם, הוא עבר על איסור דרבנן, על ספק ממזר. פה, אם זה היה דרבנן, אתה מביא קורבן על דרבנן? אי אפשר להביא קורבן, אשם תלוי, אתה מביא על ספק חלב, ספק שומן, למשל, בין השמשות, חייב אשם תלוי, למה? כי זה ספק דאורייתא. אז אתה רואה שלגבי בין השמשות, חייבים להגיד שזה ספק דאורייתא לא כמו כל הספקות. זה לחומרה מדאורייתא, גם לפי הרמב״ם. למה? בין השמשות זה דבר קבוע, זה חזק. חמור הרבה יותר. כמו למשל לגבי חלב. אם יש לאדם חתיכה חלב וחתיכה שומן. הוא אכל אחת מהם והשנייה נעלמה. הוא אכל אחת מהם, הוא לא יודע מה הוא אכל, את החלב או את השומן. זה נקרא איקבע איסורה. מה זה איקבע איסורה? היה כאן מוודא איסור. אתה לא יודע אם עברת על האיסור או לא, אבל היה כאן מוודא איסור. אותו הדבר בין השמשות, שהוא דבר קבוע ונמצא תמיד בין היום לבין הלילה, הוא נחשב לאיקבע איסורה. עכשיו, בתוספת הכתוב, שמי שעושה מלאכה בבין השמשות, בין של ערב שבת, בן של מוצאי שבת, חייב להביא אשם תלוי. התוספות בקריטות דף י' זין, סוברים שבערב שבת זה לא יקבע איסורה. כי לפני זה היה יום חול. רק ביום שבת, במוצאי שבת, זה יקבע איסורה. אבל כמעט כל הראשונים, רש"י, הרמב״ם, התוספות במקומות אחרים, חולקים על זה וסוברים, וכך כתוב בפירוש בתוספתא, שגם בין השמשות של ערב שבת, נקרא איקבע איסורה. אחד הראשונים שסוברים כך זה הר"ן בעצמו. במסכת יומא בפרק ח' הוא כותב שמי שעושה מלאכה בבין השמשות של ערב שבת גם כן חייב להביא אשם תלוי. אז אנחנו רואים אם חייב אשם תלוי אז ממילא חייב להיות שזה דאורייתא לכל הדעות. זה לא קשור למחלוקת אם ספק דאורייתא לחומרא מדאורייתא או מדרבנן. את הקושיה הזאת על הר"ן שואלים השער המלך, החקרא לב ועוד כמה מגדולי האחרונים. אני אמרתי איזה תירוץ, אני לא רוצה לסבך אתכם, תירוץ קצת למדני, פלפול כזה, נשאיר את זה בהזדמנות אחרת. בכל אופן, להלכה, יש לנו שולחן ערוך מפורש, שקבלת תוספת חייבת להיות מבעוד יום. עכשיו השאלה היא, כמה זמן צריך להוסיף מחול על הקודש, כמה זמן? עכשיו ככה, בנושא הזה יש לפחות שלוש דעות בראשונים. הרמב"ן בתורת האדם כותב שהתוספת אין לו שיעור. אין לו שיעור. זאת אומרת, אתה יכול להוסיף כל דהו. מה זה כל דהו? תוסיף. 30 שניות, דקה אחת, זה מספיק. עכשיו, אם נשים לב בלשון של השולחן ערוך כאן, הוא כותב, הוא שיוסיף איזה זמן שיהיה ודאי יום מחול על הקודש. איזה זמן, כמה שאתה רוצה. משמע שאין לו שיעור. בהלכות יום הכיפורים, סימן תפרש ח', הוא כותב בפירוש שהתוספת הזה אין לו שיעור. הדין הזה זה שיטת הרמב"ן, ועוד הרבה ראשונים סוברים כך שהתוספת אין לו שיעור בכלל. הראש לעומת זאת כותב שהתוספת יש לו שיעור, אבל אנחנו לא יודעים כמה, ולכן צריך להוסיף מעט.
מה זה מעט? הוא גם כן לא כתב כמה. זאת אומרת, יש פה שתי שיטות. כמו הראש כותב גם הרשב"א, גם הסמ"ג, הרבה ראשונים סוברים כך. אבל מה ההבדל בין שתי השיטות? אני לא יודע מה ההבדל. השיטה האחת אמרה אין שיעור בכלל, העיקר שיהיה יום. השיטה אמרה, השנייה אמרה שיש שיעור, אנחנו לא יודעים כמה, לכן צריך להוסיף מעט. אבל גם הם לא אמרו כמה זה המעט. מרן הבית יוסף בסימן תרח, שם הטור כותב שהתוספת אין לו שיעור. כותב על זה מרן, כן כתב הראש. הראש לא כותב שאין לו שיעור, הוא כותב שיש לו שיעור, רק שאנחנו לא יודעים כמה, ולכן צריך להוסיף מעט. אז מה מתכוון מרן שהוא כותב כן כתב הראש? על כוחנו להגיד, שלהגיד, אם אתה אומר מעט ואתה לא אומר כמה זה המעט, אז זה מעט, זה קצת, דקה, שתיים, לא צריך יותר. אז יש הבדל אולי, זה הבדל כל כך קטן שזה לא משמעותי. כמו שאמרתי קודם, לגבי פלג המנחז, תחילת זמן קבלת שבת, שמצד אחד מרן כותב שאי אפשר לקבל שבת לפני פלג המנחה, וזה שלוש דקות לפני השקיעה. מהצד השני הוא כותב שאפשר לקבל תוספת שבת משקיעת עמה. הוא לא כותב שלוש דקות קודם, זה הבדל קטן. אז ממילא גם פה אין הבדל בין השיטות, לכן מרן כותב כן כתב הראש, למרות שלכאורה הטור והראש זה לא אותו דבר. יש שיטה שלישית, רבנו אליהו מלונדריש, לונדריש זה לונדון, ככה קראו פעם ללונדון, קראו לונדריש. גם היום אני חושב בשפות מסוימות אומרים לונדריש. כן, גם בספרדית ככה אומרים, כן. אז רבנו אליהו מלונדריש יש לו ספר חידושים על מסכת ברכות, הוא כותב שהתוספת השיעור שלו חצי שעה. כך כותב בתוספות רבנו פרץ בשם רי בעל התוספות. כך כותב גם כן השיטה מקובצת בכתובות בשם רי בעל התוספות. אז זה כבר שיטה שלישית. יש תוספות במסכת כתובות, שם כתוב שעה אחת. אבל לא, אין הכוונה שצריך להוסיף שעה. כשאומרים תשהה שעה, חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת ואחר כך מתפללים. מה, אוי ואבוי, שלוש שעות שוהים, עשו, מתכוננים לתפילה, שלוש שעות לפני שחרית, שחרית מנחה וערבית, שלוש שעות מבטלים תורה להתכונן לתפילה, מה זה שעה אחת? אלא הכוונה שעה זמן מסוים, לא שעה 60 דקות, זמן מסוים. אז כך כותב השדה חמד להסביר את דברי התוספות, שעה זה לא בהכרח בדיוק שעה. בכל אופן, כפי שאמרתי כבר, יש אמנם שלוש שיטות בראשונים, אבל מרן השולחן ערוך כותב העיקר שיהיה יום ודאי. עכשיו כמובן, מכיוון שאי אפשר לצמצם, ואנחנו מכירים שיש אנשים שהשעון שלהם לא מדויק לפעמים, יש אנשים שאין להם שעון, ויש גם כן נשים, נשים אתם יודעים הם מעל הזמן, נשים צדקניות הם מעל הזמן, אז אצלם תגיד להם חמש אז יהיה חמש ועשרה, אסור לך לשקר להם מצד אחד, לכן צריך להקדים קצת שלא ניכשל, לא נגיע למצב של חלילה נעשה איסור בבין השמשות. תוספת צריכה להיות מבעוד יום. עכשיו, המשנה ברורה כותב שמי שמוסיף חצי שעה או 20 דקות אשרי לו. למה? מכיוון שאתם יודעים בדיני בין השמשות יש שיטת רבנו אליעזר ממיץ. הוא סובר שבין השמשות זה 13 וחצי דקות לפני השקיעה הראשונה. ברגע ששקעה השמש זה לילה. לא מתחיל בין השמשות אלא כבר עבר בין השמשות. 13 וחצי דקות. אז ממילא גם אם תגיד שהמיל הוא 24 דקות, אז כמה יהיה 3/4 מיל? 18 דקות. אם עשית 20 דקות אז יצאת ידי חובה גם לדעת הירי. ככה הוא מסביר המשנה ברורה, שככה אתה תצא לכל הדעות. אם תעשה 20 דקות יצאת לכל הדעות. אמנם יש מצב, תגיד בימות הקיץ, ש20 דקות לא מספיק, אם בשעות זמניות תשער את השעות אז זה לא מספיק, 20 אולי צריך טיפה יותר, אבל לא צריך לחוש יותר מדי. בין כה וכה אנחנו לא חוששים להלכה לשיטת היראים. קובץ שלי החדש על בין השמשות, יש לי שם פרק שלם על הנושא הזה,
שכמעט כל הפוסקים, המשנה ברורה, אמנם מזכיר את זה בשער הציון, ורואים מדבריו שזה רק חומרה. כמעט כל הפוסקים סוברים שלא חוששים לשיטת היראים לגבי בין השמשות. אז לכן, 20 דקות זה יפה מאוד. כך כותב הגאון רבי חיים פלאצ'י. 20 דקות. כך כותב הקף החיים. הרב טוקצ'ינסקי הביא את הקף החיים והוא לא הבין אותו נכון. הקף החיים סובר 20 דקות. הבן איש חי כותב שצריך לקרקח, הוא כותב על פי דעת רבנו הארי, שצריך לקבל, אני אמרתי לכם את הבן איש חי הזה לפני כמה שבועות שדיברנו על בין השמשות. הוא כותב לקבל שבת 20 דקות לפני קריאת המגרב. המגרב זה המואזין, שעכשיו רוצים לצאת לנו קצת שקט בלילה, שהם כל לילה מפחידים, הילדים בוכים, נבהלים, הם צועקים ככה בקולות משונים מאוד, צועקים באמצע הלילה, אז הם, יש להם 5 פעמים ביום הם מתפללים. אז בלילה, התפילת ערבית שלהם, תפלת ערבית שלהם, זה נקרא קריאת המגרב, והם מדייקים מאוד 7.5 דקות אחרי השקיעה. זה קריאת המגרב. אז אם הבן איש חי אומר שקבלת שבת צריך להיות 20 דקות לפני המגרב, כמה זמן זה לפני השקיעה? 12.5 דקות. במקום אחר כותב הבן איש חי שמצווה מן המובחר להדליק נרות חצי שעה לפני השקיעה וכן נוהגים בביתנו. הוא כותב שזה מצווה מן המובחר, חצי שעה. מעיקר הדין הוא סובר שמספיק 12.5 דקות. אבל כמו שאמרתי, אם אדם יעשה 20 דקות, פה הוא יוצא ידי חובה גם לשיטת היראים. יש, אפשר להתפלל אחרי קבלת שבת, אין שום בעיה. אם אדם קיבל באופן פרטי שבת, אין שום בעיה להתפלל מנחה. כן. אני אדבר על זה באחד השיעורים הבאים בהרחבה, על הנושא של תפילת מנחה אחרי קבלת שבת. וכל מיני דברים ש... דברים אם מותר לעשות אחרי קבלת שבת, מה מותר, מה אסור, מה נקרא קבלת שבת, נדבר על זה עוד ברחבה. בכל אופן, כפי שאמרתי, לפי ההלכה מספיק 20 דקות. בא הרב טוקצ'ינסקי וטוען שיש מנהג עתיק בירושלים 40 דקות. וכל הלוחות מעתיקים את זה. מעתיקים 40 דקות. עכשיו בשו"ת יביע עומר יש לו תשובה ארוכה. הוא טוען ככה, א', אצל הספרדים מעולם לא היה מנהג כזה, שום פוסק ספרדי לא מזכיר מנהג כזה, וגם אצל האשכנזים הוא מביא כמה גדולים מהאשכנזים שגרו בירושלים והם כותבים שקבלת שבת זה הרבה אחרי זה, 20 דקות, לא כותבים 40 דקות, כגון הרב דושינסקי שהיה בתקופה של הרב טוקצ'ינסקי, הוא היה בדין של העדה החרדית, המעריץ דושינסקי, הוא לא כותב 40 דקות, הוא כותב 20 דקות. לכן להלכה אין שום, גם אשכנזים, אין שום צורך להחמיר 40 דקות. יש ספר קצות השולחן, הגאון רבי אברהם חיים נאה, הוא בא ואומר שבאמת איך התחיל המנהג הזה? הוא אומר, היו רבנים מסתובבים לפני שבת כדי להגיד לאנשים, לזרז אותם, לסגור את החנויות. עכשיו הרבנים הם צריכים גם להתפלל בעצמם, ובעלי החנויות כשסוגרים את החנות הם צריכים לרוץ הביתה ולהתכונן לשבת, אז הם היו הולכים לסגור את החנויות 40 דקות לפני השקיעה. מזה בא כאילו מנהג קבלת שבת 40 דקות קודם. תסתכלו ברחובות, תסתכלו איך אצל האשכנזים עצמם, תלכו לגאולה, סכנת נפשות שם 40 דקות לפני השקיעה. למה? כולם ממהרים, נוסעים, סכנת נפשות. אבל הזמן הוא, כמו שאמרתי, אתה רואה שאף אחד לא נהג, לא אף אחד, הרבה לא נהגו כך. היום נהיה מצב שכבר טוענים שפתח תקווה, כמו מנהג ירושלים, גם 40 דקות. בכל מיני ערים, אין מנהג ירושלים. זה מנהג ירושלים, שאם הייתם שואלים לפני 100 שנה, מה מנהג ירושלים? לא היה אחד שאומר לכם 40 דקות. זה מנהג שהתחיל פתאום, מנהג שהתחיל פתאום, ולכן, לאשכנזים אפילו לא צריך, קל וחומר לנו הספרדים בוודאי ובוודאי, אנחנו הולכים אחרי הקף החיים שהיה גר בירושלים עיר הקודש והוא כותב 20 דקות, הוא לא מזכיר שום מנהג אחר, לכן 20 דקות לפני השקיעה זהו זמן קבלת תוספת מחול על הקודש. וכפי שכבר אמרתי בשיעורים שלי
בשבת וביום שכולו תורה שהיה, כדאי להקדים קצת תפילת מנחה, אולי כמה דקות קודם, ולהגיד מזמור לדוד ולך דודי, ומזמור שיר ליום השבת, לפני שקיעת השמש, כדי שתהיה קבלה בפה של תוספת מחול על הקודש. עכשיו, אני רוצה לומר כמה דברים פרשת השבוע. כתוב בפרשה, אברהם אבינו שולח את אליעזר למצוא אישה ליצחק. אברהם אבינו נותן לו הוראות מפורטות, התורה מספרת, מפרטת את הכל, מה הוא אמר לו בדיוק. ואז אליעזר מגיע לחרן, ואז הוא יושב שם, הנה אנוכי ניצב על עין המים, והוא מתפלל, והיה הנערה, הכל הכל, הוא מספר את הכל, והנה רבקה באה, ונתן לה את הצמידים, וזה בת מיית, והיא ענתה לו, ואז בא לבן, ובאו הביאו אותו לבית, והוא שם לפניו לאכול, ויאמר לא אוכל עד אם דיברתי דבריי, ויאמר דבר. עכשיו, אנחנו יודעים, בתורה הקדושה שלנו אין מילה אחת מיותרת. אז מה התורה הייתה צריכה להגיד? ויספר להם העבד את כל אשר היה. זה הכל. והתורה מתחילה פתאום עכשיו שוב, עוזרת על כל הסיפור. זה, תסתכלו בספר התורה, זה כמעט עמוד שלם. ויאמר, עבד אברהם אנוכי, והשם ברך את אדוני. ומה אמר לו אברהם, לא תיקח אישה לבני, ואומר אל אדוני, אולי לא תובע אישה ללכת אחריי. ואברהם אומר לו, אז ניקית, ואז תנקה מעלתי, ואבוא היום אל העין, ואומר, השם ימשך, אנא מצליח דרכי, אשר אנוכי הלך עליה, וזה, ואני תרם החלה לדבר, והנה רבקה יוצאת, והוא חוזר על כל הסיפור. והיקוד והשתחווה להשם, אשר ינחני בדרך אמת, לקחת את בת אחי אדוני לבנו. לכאורה, כל הקטע הזה הוא מיותר לחלוטין. זה חוזר על מה שהיה קודם. הוא מספר סיפור שהיה רק לפני, בעליית שלישי קראת את זה, וזה בעליית רביעי. זה... למה צריך לחזור? התורה חוזרת על כל זה. מצד שני, אנחנו רואים בתורה, יש מצוות שיש בהם טילי טילים של הלכות, שאנחנו לומדים אותם מהקש, מגזרה שווה, מרמז קטן. אז חז"ל שואלים את זה באמת, איך ייתכן שגופי תורה חשובים ביותר נכתבים בתורה ברמז קטן, ואילו כאן הסיפור חוזר על עצמו כולו מפי אליעזר, התורה מקדישה לזה כל כך הרבה פסוקים. אומרת על זה הגמרא כך, יפה שיחתן של עבדי אבות מתורתן של בנים. שיחה של אליעזר עבד אברהם, עבדי אבות, יותר חשוב מתורתם של בנים. פה צריך להבין, מה אומרים פה חז"ל? מה זה פה? צוחקים עלינו. מה זה? יפה שיחתן של עבדי אבות, סיפור, באמת סיפור של העבד, יותר חשוב מללמוד הלכות בורר, הלכות מבשל, הלכות טוחן, מלאכות שבת, 39 מלאכות. איסורי דאורייתא, שבכל מלאכה יש פרטי דינים עצומים, כולם נלמדים מהקש למלאכת המשכן, אז לזה אין מקום, אין מקום בתורה לכתוב את זה. אבל לסיפור של אליעזר יש מקום? מה פירוש המילים האלו? יפה שיחתן של עבדי אבות? בסדר, עדיין, אבל זה שיחתן של עבדי אבות. סיפור, סיפור של עבדי אבות. זה יותר חשוב לשמוע סיפור של עבדי אבות ללמוד הלכות שבת, לכתוב את זה בתורה הקדושה. הלכות תפילין. כתוב בתורה, וקשרתם לאות על ידיך ואין לו תטפות בין עיניך, וקשרתם אותם לאות על ידכם. 4 פעמים כתוב את המצווה הזאת בתורה במשפט אחד. וחז"ל דורשים, הבתים מרובעים הלכה למשה מסיני, שעור בהמה כשרה מן המותר בפיך, רצועות שחורות הלכה למשה מסיני, לתופרם בגידים הלכה למשה מסיני, איזה פרשיות כותבים בתפילין, יש אלפי הלכות בתפילין, כל אות ואות איך כותבים אותה, צורת האותיות, מוקף גביל צריך שיהיה כל אות, שלא ידבק אות אחת לשנייה, כסדרן, והיו דורשים חז"ל שיהיו כסדרן, כל כך טילי טילים של הלכות יש בתפילין. מה יותר חשוב, הסיפור של אליעזר
או ללמוד איך עוד תפילין. טומאה וטהרה. איזה. סדר שלם בשס יש טומאה וטהרה. מה שיש לנו זה כלום לעומת מה שלצערנו אין. שנאבד מאיתנו. כל ההלכות האלו. כולם, מאיפה לומדים אותם? כמה פסוקים יש על זה? ולסיפור של אליעזר יש מקום. אז צריך להבין מה מתכוונים פה, מה אומרים פה חזל, מה המליצה הזו. יפה שיחתן של עבדי אבות מתורתן של בנים. אבל אני חושב שאפשר להסביר את זה בצורה נכונה ויפה. בואו פשוט אנחנו צריכים להסתכל מה קרה פה באמת. חזל אומרים שלאליעזר הייתה בת. ואליעזר רצה לקחת את יצחק לחתן. הוא פנה אל אברהם אבינו והציע לו את השידוך. ואברהם אבינו ענה לו, אתה ארור ואני ברוך, ואין ארור מדבק בברוך. עכשיו, פה זה טרגדיה נוראה, דבר כואב מאוד מאוד. מסכן אליעזר, מי היה אליעזר? דולה ומשקה מתורת רבו לאחרים, תלמיד חכם, תלמיד מובהק של אברהם אבינו, עוסק בתורה, משרת נאמן, יקר לו מאוד מאוד. אליעזר הייתה לו בת. עכשיו, הבת של אליעזר, סביר להניח שהייתה בית יעקב היחידה שבאותו הדור. לא היה עוד בנות בית יעקב. היא היחידה. היא גדלה בבית של תורה, בית של תלמיד חכם. היא בת תלמיד חכם. היחידה. עכשיו, תלמיד חכם שיש לו בת, מה הוא רוצה? מה הוא שואף? שהבת שלו תיקח שידוך טוב. ירא שמיים. ואם אפשר שהוא יהיה גם תלמיד חכם. עכשיו, אליעזר, פה לא היה מבחר גדול, לא היה פונוביץ ולא חברון ולא פורת יוסף. יש לו ברירה, או יצחק, או שהבת שלו תתחתן עם גוי. עם גוי, השם ירחם, עם מי יודע איזה רשעה היא תתחתן. אבל בחור ישיבה, צדיק, יש רק אחד. והוא גר שם בבית עם אברהם אבינו. והוא רואה את יצחק, אוי, עולה תמימה, צדיק יסוד עולם, קדוש, טהור. כמה הוא רצה, השתוקק, שיצחק יהיה החתן שלו. איזה זכות יהיה לו. יצחק יהיה החתן שלו. עם ישראל יקום מזרעו. זה דבר גדול מאוד. כשאתה אומר לו לא, אז זה לא רק שהוא מפסיד את הטוב, אלא גם אתה שולח אותו לרע ביותר. עכשיו, אתם יודעים, טוב, בסדר, אברהם אבינו אין ברירה, הוא צריך להגיד לו לא. יש גם שאלה איך אומרים את הלא. תארו לכם, יבוא מישהו ויציע לכם שידוך לבת שלכם, או לבן שלכם. ואתם לא מעוניינים בשידוך הזה. המשפחה לא מוצאת חן בעיניכם. העדה לא מוצאת חן בעיניכם. לא יודע, אי סיבה, לא רוצים. אז מה תגידו? חס וחלילה. מה תגידו? מה תגידו? אתה לא ברמה שלי. לא, אתם לא תגידו ככה. תגידו, הבחור תפוס כרגע, הוא לא שומע שידוכים עכשיו. או שתגידו, הבחור הוא עוד לא התחיל בשידוכים. או שהבחור, זה לא הסגנון שלו. מקסימום תגידו, זה לא הסגנון שלו, הוא צריך משהו אחר, היא יותר מדי צדקת בשבילו, הוא צריך בחורה פחות צדקת, תמצאו כל מיני תירוצים כדי לא להעליב את הצד השני. אבל מי יבוא ויגיד לשני, תשמע, אתה רוצה, אתה לא מתבייש, מי אתה בכלל? אפס, רשע מרושע, אתה רוצה להיות מחותן שלי? אתה ארור ואני ברוך, אתה רוצה להיות מחותן שלי? תתבייש לך, איך אתה מציע הצעה כזאת? מי מאיתנו יבוא ויגיד דבר כזה? אף אחד לא יעיז. וזה מה שאברהם אבינו עשה פה. אברהם אבינו החליט, הוא לא משקר ולא משחק משחקים. הוא אומר לו את הסיבה האמיתית. חביבי, השידוך הזה לא יוצא לפועל. למה? אתה ארור ואני ברוך. עכשיו, אני לא יודע מה קרה אחרי זה, אבל ודאי שאליעזר לא רקד משמחה כשהוא שמע את הדברים הללו. הוא היה שבר כלי. הוא היה שבור ורצות. זה כאב לו. הבת שלו צדקת, מסכנה, מה יהיה עכשיו עם הבת שלו, והזכות שלו, והכל, וגם אני ארור, ככה אברהם אבינו אמר לי. עכשיו, אחרי שאברהם אבינו סגר את העניין, שאליעזר לא יקבל את זה, עכשיו הוא צריך למצוא שליח, לשלוח אותו כדי למצוא שידוך ליצחק.
עכשיו הוא צריך למצוא שליח. הבן אדם האחרון הכי לא מתאים לשליחות הזאת, מי זה? זה אליעזר. הוא יקלקל את זה על המקום, יגיד לאברהם, הנה אתה רואה, לא הלך, לא מצאתי, הנה תיקח את הבת שלי, אתה רואה, אתה אמרת אני ארור, הם יותר ארורים, הם עובדי עבודה זרה, רשעים, ימצא לנו את כל התאוצים שבעולם כדי שהשידוך יחזור אליו, או לכל הפחות הוא יגיד, ככה אתה אמרת לה, אני אראה לך, ילך יביא לו איזה צולעת, איזה חיגרת, אני יודע מה, אין, מה שאתה אמרת, אני ארור, אז תיקח, נעקום בו, או יכעס. אליעזר ודאי הוא האדם האחרון עלי האדמות שמתאים ללכת לחפש לשידוך ליצחק. ומי אברהם אבינו פונה? לאליעזר. למה? אברהם אבינו היה איש חכם, היה ענק, הוא ידע את גדלותו של אליעזר. אליעזר היה אמנם מזרע כנען, אבל הוא מצד עצמו היה צדיק יסוד עולם. כשאברהם אבינו אמר לו אתה ארור, אז הוא יודע שאברהם אבינו לא סתם מדבר, זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מתאים להיות מחותן של אברהם, נקודה, נגמר הסיפור. מבחינתו שואלים אותו, למה הבת שלך לא לוקחת את יצחק? מה הוא היה אומר? אני ארור, אני לא יכול, אני ארור, זה הסיבה. הוא קיבל את זה עליו ב100%, גמרנו, הוא משוכנע שזהו זה, ככה אמר אברהם אבינו מפי הגבורה, אני לא מחותן יותר, עכשיו אני אוהב את אברהם, אני אוהב את יצחק, אני מתגייס עכשיו למצוא לו אישה. עכשיו, לא דומה כשאברהם אבינו מצווה עליו לבין הצורה שאליעזר בעצמו מתאר. רבותיי, כשאנחנו קוראים את הפסוקים אי אפשר שלא להתפעל, זה מרגש כל כך לראות איך הבן אדם עומד, הוא מספר איך שהוא התפלל והתחנן לפני הקדוש ברוך הוא, אם יש לך נא מצליח דרכי, ריבונו של עולם, תעשה טובה, למען אברהם אבינו, תעשה. ואחר כך הוא מספר שמה קרה כשהוא מצא את רבקה, ויקוד וישתחווה להשם, אשר ינחני בדרך אמת, דרך אמת, ככה צריך להיות. מה הוא מראה פה? כל הסיפור הזה של אליעזר מראה דבר אחד, שאליעזר היה שלם ב100% עם ההחלטה של אברהם אבינו, שהקלה צריכה לבוא משם, ושרבקה היא מתאימה, וברגע שהוא מוצא את רבקה, כאילו הוא חיתן את הבת שלו, הוא הכי מאושר בעולם, הנה הצלחתי בשליחות, ברוך השם, היה לי סייעתא דשמיא, מצאתי את הקלה. יפה שיחתן של עבדי אבות, רבותיי, בלי שיחתן של עבדי אבות, אין תורתן של בנים, זה הפירוש כאן. כשבאים ללמוד תורה, אנחנו באים ללמוד הלכות שבת, זה לא כתוב בפירוש בתורה, אז איך אנחנו נלמד הלכות שבת? אנחנו צריכים לדעת שיש לנו מסורת, אנחנו נאמנים לחז"ל, דור אחרי דור אנחנו נאמנים לחז"ל. אם אין נאמנות לחז"ל, מה אנחנו נהיה? חס ושלום, נהיה רפורמים, נהיה נשות הכותל, השם ירחם, התועבה הכי גדולה זה נשות הכותל. אז אנחנו חלילה נלך לכיוון הזה אם אנחנו לא נאמנים לחז"ל. מה שהחזיק אותנו כל הדורות זה הנאמנות לחז"ל. מי שמלמד אותנו מה זה נאמנות לחז"ל זה אליעזר. זה לא סתם שהוא שומע בקולו, אלא ברגע שאברהם אומר נגד כל האינטרסים שלו, אצלו זה העיקר, זה האמונה. יפה שיחתן של עבדי אבות, השיחה של עבדי אבות זה תורתם של בנים, זה הקדמה לתורה, אין תורתן של בנים בלי שיחתן של עבדי אבות, זה התכלית, זה העיקר. אנחנו לומדים שיעור מאלף מאליעזר, הלכות תפילין, הלכות שבת, כל ההלכות האלו אנחנו הולכים כל הזמן בעקבות חז"ל, בנאמנות עיוורת, ציות מוחלט, שום ספקות אין לנו, כך קבעו חז"ל. חז"ל קבעו איך מניחים תפילין, מעניין אותם נשות הכותל, הם מניחות תפילין, למה מניחות תפילין? מי קבע שזה תפילין? חז"ל. אבל רשעות ארורות, אותם חז"ל קבעו שאתם לא תניחו תפילין, אז מה אתם מניחות תפילין? אנחנו רואים עולם הפוך,
אני אומר לכם רבותיי, יש פה רק דבר אחד, זה להכעיס, להכעיס. זה ההפך מאליעזר, זה התגרות בחזל, נגד חזל, לקעקע את דברי חזל. אבל אליעזר נתן לנו פה שיעור מאלף שכולנו צריכים ללכת לאורו, לכל אורך הדרך. ניתן לכם דוגמה קטנה רבותיי, הגמרא אומרת בפסחים, הייתה עיר אחת שקראו לה פפוניה. בעיר הזאת היה רב אחד, קראו לו רב מתנה. אז הוא נתן שיעור בהלכות פסח, והוא לימד אותם שהמים לאפיית המצות צריכים להיות קרים, שלא יחמיצו את הקמח. ולכן הוא אמר, אין לשין את המצה אלא במים שלנו, דגש בלמד, לנו, לשון לינה, מים שלנו, לינה, לנו בלילה. אבל הוא לא הסביר יותר מדי את השיעור, הוא אמר מים שלנו. ואז בבוקר הוא קם, הוא פותח את הדלת, הוא רואה תור ארוך ליד הבית שלו, כל אחד בא עם הסיר, עם הקערה, באו לקנות מים מהרב. עכשיו תארו לכם שהיה היום רב בדורנו, בא ואומר, מים שלנו, מה זה מים שלנו? כולם מבינים, של הרב ושל אשתו. אז מה היה קורה? כותרות ראשיות בעיתונים, הרב חשוד בפלילים, הוא מנצל את מעמדו, למה המים שלו יותר נקיים מהמים שלנו? מה, הוא מנצל את מעמדו, גנב, רמאי, נוכל, שימו אותו בבית הסוהר, הרבנים האלו, רבנים האלו, כולם חושבים רק על כסף, רק להרוויח, איזה השמצות, השמצות. אבל מה קרה עם אנשי פפוניה? הם לא הבינו את דברי הרב, באמת הרב לא התכוון, אבל הם ככה הבינו מה הם עשו. כולם כמו ילדים טובים, באים, עומדים בתור, אף אחד לא דוחף, כל אחד מחכה שהרב, הרב אמר מים שלו, בטח יש סגולה מיוחדת במים של הרב. הם לא שואלים שאלות, הם באים לקחת מים מהרב. שוב, זה נאמנות לחזל, זה נאמנות לחזל. כשחזל אומרים שיאמר לך על ימין שהוא שמאל, אם הוא אומר לך על ימין שהוא שמאל, זה לא סתם, יש בזה נפקמינה להלכה. איפה תניח תפילין? אם הימין הוא שמאל, אז אתה מניח תפילין בימין. אתה נאמן לחזל, נאמנות לחזל. כמה זה חשוב הדברים הללו שאנחנו צריכים לדעת דווקא עכשיו שהעולם משתגע. הם הולכים קדימה ברוורס, כולם ממש ככה, שם ירחם. זה מתחיל מבתי משפט וכל דבר, זכויות, זכויות. כשרב בא ודיבר נגד התועבות שלהם, אז הם אומרים שהוא בור, לא פחות ולא יותר בור. מאיפה בא? תגיד שאתה לא מסכים איתה, אבל מאיפה באה המילה בור? איזה חוצפה זה, איזה חוצפה. עכשיו, אנחנו נאמנים לתורה הקדושה, נאמנים לחזל, לכל מה שכתוב בתורה, לכל מה שאומרים חזל. אנחנו נלך בדרך הזאת, זה מה שיחזיק את עם ישראל, וזה מה שיחזיק אותנו, ונמשיך ונעלה בעזרת השם מעלה מעלה, אמן כן יהיה רצון. רבותיי, אני חוזר שוב ומודיע, שבוע הבא, 8:15, כן, כל יום ראשון, 8:15 עד 9:15. רבי חנה בן הקשה אומר, לפיך ארבע למטרה מצוות שנאמר, אדוני חפץ מה צדקו יגדיל תורה וידיר.